חוק ביו יהודי הוא חוק שגרם הרבה בעיות. לא יודע כמה, מאות אלפים או עשרות אלפים של גויים באו לארץ בגלל החוק הזה של חוק מיהודי. כמה אנשים, כמה גויים שמצביעים לכל מיני מפלגות אנטי דתיות שהם גויים, הם לא יהודים. מאות אלפים, לא יודע בדיוק כמה מספר, לא בדקתי את זה, אבל ברור שזה עשרות אלפים, עשרות מסות של גויים, שהסבא שלהם היה יהודי, והאימא והסבתא הם גויות, אבל יש להם סבא אלתר שהוא יהודי, אז הביאו אותם עלייה לארץ. יש כאן בארץ הרבה גויים, גויים, חלק מהם קומוניסטים, עוינים את הדת, שונאי דת, הם לא יהודים בכלל, גויים. ואחר כך מציעים למפלגות שמסיתים את נגד החרדים, נגד הדת, צערנו הרב. שיעלו אותם פה לארץ, שיהיה משכן נגד החרדים, שלא יהיה מחירות, יהיה הרבה לחרדים, שזה העלו אותם פה לארץ, והם גויים גמורים, ממש גויים גמורים. אנחנו אומרים את פרי ההסתה שהם עושים, מי יודע, לא, הרבה מהם לא יהודים בכלל. יש אחד שהוא מגייר, הוא היה מרצה באוניברסיטה החילונית, והוא היה עוזר משפטי של אמנון, אמנון רובינשטיין, איך קוראים לו? זה השופט העליון שהיה, מה קראו לו? אליקים, כן. הוא היה מנסח לו את כל החוקים, הרי מה זה הבגץ? בגץ על הרוב זה נגד הדת, הדת, נכון? לא צריך, זה לא חידוש, דברים ידועים. רק נגד הדת. כן, כן, צערנו הרב. הוא היה מנסח לו את החוקים, היה מנסח לו. ובחרו אותו שהוא נהיה דיין של גיור, שם מרחם. הגיורים שלו צריכים בדיקה, רבותיי. מי שהתגייר אצלו צריך לדאוג לגיור. כי הדיינים שמדיינים צריכים לראות שמיים. אם אין להם מירת שמיים, אנשים לא דתיים, אנשים שיש להם דעות אפיקורסים, אז איך הגיור שלהם יכול לתפוס את הדברים האלה? יש איזה רב אחד פה בארץ שמרחם. הוא היה פעם חבר כנסת. הוא נסע לברזיל וגייר שם 400 גיורים. כמו סרט נע. התקשר אליי הרב יצחק אישי. כבודו מכיר אותו, בסן פאולו. ומה עושים? אז אמרת, אני אשלח לך מכתב שהם לא מוכרים. שלחתי לו מכתב מיד, שכל הגיורים שעשה האדם הזה, הוא לקח איתו איזה אחד, רב עיר של שואב, ריסקי, דרך שלו, ריסקי. לא, לא, ריסקי, זה... כן, כן. שלח, לקח אותו איתו, הלך שם, וגייר שם, ככה, כמות כזו גדולה, מה זה? סרט נע. עכשיו, זה בעיקר הוא גייר ילדים. מה עם האמא? היא לא רוצה להתגייר. היא הולכת לכנסייה. יש מהם, לא כולם, כן? יש מהם, הולכים לכנסייה כל יום ראשון. ואתה, אדוני, מי אמר? סמוך עליה שהיא קונה קשה בכלל. מי אמר שהיא קונה? היא גויה. הולכת בדרך לכנסייה, למנזר, ועכשיו היא קונה איזה משהו, דברים לא קשרים, תרפות. מי סמוך עליה? יש לה נאמנות בדבר הזה? איפה הנאמנות? ישנם שני סוגי עלייה שעלו מברית המועצות. ישנה את העלייה המבורכת של מאות אלפי יהודים שמסרו את הנפש שלהם בברית המועצות, הם ואבותיהם, כל אותם אסירי ציון, שברוך השם זכינו ועלו פה לארץ ישראל, אנחנו מקבלים אותם באהבה ובחיבה רבה. אבל ישנה עוד עלייה נוספת, לא נתכחש לכך, עלייה של אותם שאינם יהודים, לא רק שאינם יהודים. מי שלא יהודי, צריך לכבד אותו ולאהוב אותו, חביב אדם שנברא בצלם. אלא ישנם כאלו שלא יהודים ואפילו מפתחים רגשי אנטישמיות כלפי היהדות, כלפי כל דבר שבקדושה. עליהם אנחנו דיברנו שעלו כמה כאלו, לצערנו הרב, וגרמו לכל מיני הסתה נוראה נגד היהדות. אבל אותם שעלו, אותם אסירי ציון, אותם אלפי הילדים, מאות אלפי ילדים שעלו פה במסירות נפש, אנחנו מחבבים אותם, מכבדים אותם. אני קורא לכל עולי רוסיה שיברחו בפי עליון, שלא יפחו את ההסתה שעושים היום כמה אחדים בעקבות הדברים שלנו, ניצלו את הדבר מאינטרסים פוליטיים ומסיתים ומדיחים. לא שימו לב אליהם. שיקחו את האמת, אנחנו אוהבים אותם, ואני אברך את כל העולים שיברחו בפי עליון, שעלו מעלה מעלה, ינה ברכה והצלחה. דוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם. של גויים באו לארץ. תיעוד דבריו של הרב הראשי יצחק יוסף בכינוס רבנים בשבוע שעבר השתלב היטב במסרים של המפלגות למערכת הבחירות. חלק מהם קומוניסטים עוינים את הדת, שונאי דת, הם לא יהודים בכלל, גויים.
ואחר כך מציעים למפלגות של שמסיתים את נגד החרדים, וזה העלו אותה פה לארץ. בישראל ביתנו מיירו לגנות. ליברמן פנה ליועץ המשפטי לממשלה בדרישה לפתוח בחקירה נגד הרב. דבריו מהווים הסתה חמורה לגזענות, ספק רב אם ביכולתו להמשיך ולכהן. בפניהם הוא חייב התנצלות, הוא חייב להתפטר. הרב דווקא לא התנצל, אלא מסר, מצער מאוד כי יש מי שחשים עצמם נפגעים מאופן הצגת הדברים תוך סילוף בוטה על ידי גורמים פוליטיים אינטרסנטיים המסיתים כבר חודשים ארוכים נגד מסורת היהדות וההלכה. מי שמעלה המוני גויים לארץ משיקולים זרים נוהג בחוסר הגינות בראש ובראשונה כלפי אותם עולים ומעמיד אותם לפני מציאות בלתי אפשרית עבורם במדינה יהודית. 86% מעולי ברית המועצות הם לא יהודים. כל מי שקרא לו להתנצל, לא הבין את הטקסט. כשליברמן וחבורתו במשך חודשים שלמים מעלים פה סרטונים של הסתה, ילדים חרדים חוטפים מכות ברחובות מרוסים, בגלל שהם ניזונים אותו מערכת הסתה פראית של ליברמן והחבורה שלו, לא ראיתי את כל החבורה מתקוממת. הרב יצחק יוסף התייחס למפלגות, הוא לא יכול לעשות כן ואסור לו לעשות כן, בוודאי לא בתפקידו. אני חושב שאותו יהודי שהוא בן לאב יהודי למשל, ולחם והגן על מדינת ישראל, הוא לא פחות יהודי מאותו יצחק יוסף. הפעם עוררו הדברים החריגים של הרב הראשי תגובות לא רק מחברי ישראל ביתנו. נתניהו כתב בטוויטר כי מדובר באמירה מקוממת שאינה במקומה. העלייה ממדינות חבר העמים לשעבר היא ברכה עצומה למדינת ישראל ולעם היהודי. הרב הראשי צריך להתנצל, ובכלל צריך לבדוק את עצמנו שוב פעם, האם הרבנות הראשית מקרבת את היהדות ליהודים או שמרחיקה את היהדות מהיהודים. הגיע הזמן לבטל את המונופול שיש לרבנות המיותרת הזו. אנו מחזקים את ידי הרב הראשי לישראל לנוכח המתקפות הפוליטיות נגדו, כך מסר יור יהדות התורה יעקב ליצמן, ובכך היה ליחיד מבין ראשי המפלגות שהוציא הודעה כזאת. והדברים האלה... הם גויים גמורים, ממש גויים גמורים. כבר מחכפים... טטיאנה, בבקשה. שלום. אני מעלייה שנות ה-70, עלייה שהייתה מאוד ציונית ובאו לפה שלח את עמי שיצאו להפגנות בברית המועצות, אנשים ישבו בבית הסוהר, אנשים גם ניסו לגנוב את המטוס, כולם ישבו, זה השרצקי היה מעלייה הזאת, אבל כששרצקי לקח את הסוכנות התחיל להביא לנו גויים, כל הפייסבוק, ואני לפעמים שעות, 5, 6, 7 שעות יושב בפייסבוק, ליברמן יצא עם קמפיין, אני נגד חרדים, אני נגד דתיים, ויש אנטישמיות גולשת בשפה רוסית. אתם לא מתארים לעצמכם מה שהם כותבים. הם כותבים שאם חרדים יגיעו לשלטון, אנחנו נעשה פוגרומים. הם כותבים שעכשיו אנחנו מבינים למה את יהודים שנו בעולם. עכשיו אני מבין למה את היהודים ערבו בעולם. אתם לא מתארים לעצמכם. כל החרדים צריך להשמיד אותם, צריך להכניס אותם למחנה, וזה כל זה ליברמן. הישראלים מההתחלה לא הבינו מה קורה. לא הבינו, הם חשבו שליברמן רוצה משהו אחר. ליברמן רצה מנדטים על חשבון אנטישמים הגויים שסוכנות היהודית הביאה לפה בשנות ה-90 ועד היום מביאה כל שנה. עכשיו תשמעו יותר גרוע. היום רואים שאפילו יהודים בשלטון כמו ליברמן וחבריו לא מעוניינים שבני ישיבות יתמסרו ללימוד התורה, ואם היה בידם אפשרות כמו שהם גוזרים בחוק הגיוס, היו מעמידים שוטרים בבתי כנסת ובתי מדרש להפריע ללומדי תורה, או להטיל עליהם כנסות כבדים, או מאסרים אפילו. וזו ירידה והידרדרות שלא מקיימים אם בחוקותיי תלכו. מה הבעיה? אדם עם טיפה שכל, אפילו חילוני כופר, היה אומר נמאס לי מהדתיים האלה. כמה הם בלבלים את המוח, אומרים ככה, אומרים ככה. אתה יודע מה? בוא נבדוק אותם. מה אתם אומרים? אם נשב נלמד שנה כולנו עכשיו בבתי מדרש והכל, ככה יהיה או לא? יגידו לו, כן, ככה יהיה. ואם לא יהיה, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה? כן. נו. לא כדאי שנה אחת ככה לתפנן, להיכנס לבית מדרש, להיות חכם, לדעת מה זה יהדות, היהודי. אתה יודע בכלל מה זה יהודי?
אתה יודע על בריטניה ויוגוסלביה במדינות אחרות יותר מה שאתה יודע על עצמך, את הזהות שלך אתה לא מכיר. זאת אומרת, אנשים כאלה סתומים שבעיתון הארץ כתבו היום שלג בעומר זה מנהג פגני ושל עובדי עבודה זרה משהו מטורף, צריך לבטל את זה. מה זה להדליק מדורות? אבל הם שעושים מצעדי הגאווה, הם ששני אבות לבן אחד, או שלוש אמהות לבן אחד, או כל מיני דברים של סדום בעמורה, זה לא פגני, זה מודרני. נו, העולם מתהפך. אז אם לא ידעתם מה היה בסדום בעמורה, הנה אתם רואים עכשיו. זה סדום בעמורה. הרב יצחק יוסף העיז להגיד שיש כמות גדולה של גויים בקרב העלייה הרוסית. באסה, הורס לנו את כל האווירה הפסטורלית, נכון? מה שבעצם אין כזו אווירה פסטורלית. יש בחירות שלישיות, ישראל ביתנו אחת, שמשתלחת בוקר, צהריים וערב, בביקורת שקרית, ארסית ורוויית שנאה כלפי הציבור החרדי. וזה בסדר, אין פוצה פה ומצפצף. אבל כשהרב הראשי לישראל מעיז להתבטא על עניין אמיתי, בעייתי ומסוכן, כולם צועקים גוואלד. מה זה ההתבטאות הגזענית הזו? אז ככה, סנדלרים מבינים בנעליים, ראשי מפלגות מבינים בפוליטיקה, ובהגדרה ההלכתית מיהו יהודי מבינים הרבנים. מה לעשות? הניסיון לעבד את המציאות ולהוציא את הנושא החשוב הזה מידי הסמכות הרבנית הוא עוול שאנחנו משלמים עליו ועוד נשלם עליו בבחיות. יהדות היא לא ישראליות, ולעשות צבא זה דבר חשוב ונדיר ועדיין לא הופך אותך ליהודי. גם אחינו הדרוזים עושים צבא ויהודים הם לא. אם אבא שלך יהודי, אתה לא יהודי. המסה המטורפת של יבוא עולים מחבר העמים שחוסר יהדותם לא מוטלת בספק היא התאבדות שקטה. לא לזה התכוון המשורר כשחוקק את חוק השבות. מצטערת. הרב הראשי לישראל מביע דאגה, ואיזה מזל שזה מה שהוא עושה, זו האחריות שלו. זה התפקיד שלו. הקול הזה חייב להישמע ובתוקף. לא מתבלבל, לא מתנצל. אחרי הכל באנו הנה אל מדינת היהודים, כי באף מקום אחר לא באמת חיבקו אותנו, גם לא ברוסיה. אז תודה רבה לרב יוסף שמטריע על הדברים הנכונים ובזמן הנכון. וחברי ישראל ביתנו יכולים בינתיים להפוך את ישראל להכל חוץ מלביתנו, וכנראה שמישהו יהיה צריך להזכיר לנו מהי ישראל ובית למה בדיוק אנחנו רוצים להיות. אומרת, הטבלה הזו היא טבלה באמת שמבוססת על מה שמצא פרופסור אליהו ריפס. הוא מצא משהו מדהים, הוא מצא לפני 7 שנים שזה התחיל המהלך הזה, הוא מצא הבאת הגויים, הרוסים, כיוון רוסים, והוא מצא שזה מתוצאה של ממשלת ישראל, שזה הייתה אז חילונית, אז היה זה יוסף תמיד, תומי תמיד, יוסף לפיד. לפיד זה שתמיד היה נגד הישיבות, נגד הזה, הוא שעזר לשרון להביא את הגירוש מהגוש קטיף, כן? ולא ספק, שונא דת ותורה, שברוך השם ממנו נפטרנו, אבל הבן שלו עדיין ממשיך בדרכו. בכל זאת, מה שמופיע פה זה אמרו שלו יומן, אהבת הגויים הרוסים, בזמן שממשלת החילונית הייתה, וראינו פה עוד דברים מעניינים, ראינו בדיוק מה ש... בטבלה מופיע בדיוק מה שראינו על הרוסים האלה שסכנה מביתנו הביאה, וזה מה שמופיע פה, פשוט לא יומן, מופיע פה נאצים, כן? נאצים, אפשר להיות באדום, ממש נאצים מופיע בתוך החילונית, וכמובן שסטנים, סטן לישראל, לתורה, לקדושה, ואיום, איום לא פשוט, איום של שואה, מה? זה מה שגרמניה היווה. יכול להיות אפילו אויביכם, שלא אויבי תורה, אויבי ישראל, האויבים שלנו, אם כן, זה איום רציני ביותר. יכול להיות, זה מה שהתורה אומרת לנו, התורה הקדושה, אתם רואים אותה, את המיקום, וזה בדיוק מצליק את דברי רבי יוסף,
רק היום צמצום, מאוד צמצום נורא, ורק ראיית ההווה, לא מסתכלים על העתיד, לא רואים מה מתפתח. זה היום השטן שמופיע פה, כן. עושה את האנשים כל כך מצומצמים, רחוקים מלראות את העתיד, ורואים איזה צרות זה גורם לישראל. כן, טבלה מעניינת וחשובה, וכמובן אקטואלית לימים אלה.